אהלן, מה העניינים? מה שלומכם? במסגרת התקופה המאתגרת שעוברת אלינו, רציתי לתת כמה הוראות בטיחות ככה במקרה של אזעקה, דברים שאולי כבר נשמעו ואני רוצה להדגיש אותם עוד פעם. אז במקרה נשמעת אזעקה, קודם כל אנחנו נכנסים לממ"ד, מאוד מאוד חשוב להיות בממ"ד, וחשוב לקחת איתנו דברים מהבית, דברים בקטנה. הנה, יש לי פה תיק קטן, לכל מקרה שלא יבוא, תיק קטן עם תחתונים, מסיים, גרביים, נעליים, דברים בקטנה שחשוב מאוד שיהיה איתנו כל פעם שנשמעת אזעקה. וזה הכל, בקצרה. אם אתם מרגישים רעבים, בא לכם לנשנש משהו, ויש לכם פתאום איזשהו מקרר קטן לשלוף בבית, אפשר לסחוב את המקרר מהבית, ולמלא אותו בכמה דברים בקטנה, לזמן שנשמעת אזעקה. בקטנה. יש לכם איזשהו דודה, רוצים לנשנש משהו. אפשר לשים קצת עופות, קפואים, קצת מאפים. וזהו, זה הכל. אם יש לכם עוד זמן, לפני שאתם נכנסים לממ"ד, ויש זמן עד שהאזעקה מגיעה, ואתם רוצים לקחת עוד כמה דברים מהבית, אפשר לקחת כמה רהיטים בקטנה מהבית, לכל מקרה שלא יבואו, לא רוצים לסכן את הדברים שיש בבית, לא צריך עכשיו בהיסטריה. אפשר לעטוף אותם ככה באיזשהו ניילון נצמד, וזהו, בקטנה. תודה רבה לכם, ערב טוב, בהצלחה, וביחד נעבור את זה. בואו רק תעזור לי פה, לקחת הביתה את המזוודה עם המחשב. מנגל אני אקח. טוב.